פה זה המתנה שקיבלתי היום בבוקר. 1, 2, כמו בסרטים של הילדים הקטנים, 3, 4, 5 קרונות קטנים מלאים בעץ. תשאלו איזה עץ? האמת היא שאין לי מושג, אבל במבט ראשון הייתי אומר אפרסק, או עץ פרי כלשהו אחר, או נקטרינה נגיד. זה חבר חקלאי נחמד שיש לי, אמרתי לו שאני מחפש קצת גזעים, אם יש לו במקרה טיפה מהגזם אני אשמח לקבל. ואתמול הוא התקשר ושאל אם אני עדיין מעוניין. אמרתי לו בטח. וזה נחת אצלי היום בחצר. גם העגלות הם תודות לחבר הזה, ויש לי קצת עבודה של פריקה. העגלות לא יישארו פה לצערי.